Today is between Master and Disciples from Judaism, Holy Tanakh, Book of Isaiah, chapters 2, 10, and 11. Will be presented in Hebrew with subtitles in Arabic, Oleksiz or Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech, Slovak, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish, and Thai. בקרב הדתות המבוססות ביותר בעולם, ההיסטוריה של היהדות מתחילה בשנת 2000 לפני הספירה, עם האמנה בין אלוהים לאברהם. למעלה מאלף שנים מאוחר יותר, המאמינים היהודים מאמינים שחוקי האל והדיברות נגלו למשה הנביא על הר סיני. אלה גיבשו את התורה, שזה החלק הראשון של התנ"ך העברי. התנ"ך העברי או תנ"ך ואת הכתבים העתיקים של התלמוד הכוללים את האמונות והמנהגים של היהדות. נוכח בכל היבט של הדת הוא אל אחד שיודע הכל ורחום. הסמכות המרכזית של היהדות נתונה בטקסים המקודשים, במסורות והרבנים. המילה רב משמשת כדי לפנות למורה או מאסטר דתי. היום, בתוכנית בין מאסטר ותלמידים, אנו מגישים לכם קטעים מפרקים ב', י' וי"א של ספר ישעיהו מהתנ"ך הקדוש של היהדות. ישעיהו פרק ב'. הדבר אשר חזה ישעיהו בן אמוץ על יהודה וירושלים. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית אדוני בראש הערים, ונישא מגבעות. ונערו אליו כל הגויים, והלכו עמים רבים, ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו, ונלך באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. ושפט בין הגויים והוכיח לעמים רבים, וחיטטו חרבותם לעתים, וחנידותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. בית יעקב נלכו ונלכה באור אדוני, כי נטשת עמך בית יעקב, ותמלא ארצו כסף וזהב, ואין קצה לאוצרותיו, ותמלא ארצו סוסים, ואין קצה למרכבותיו. ותמלא ארצו אלילים, למעשה ידיו השתחוו, לאשר עשו אצבעותיו. וישח אדם וישפל איש, ואל תישא להם. בו בצור ויתאמן באפר, מפני פחד אדוני ומהדר גאונו. עיני גבהות אדם, שפל ושח, רום אנשים, ונשגב אדוני לבדו ביום ההוא. כי יום לאדוני צבאות, על כל גאה ורם, ועל כל נישא ושפל, ועל כל ארזי הלבנון, הרמים והנישאים, ועל כל אלוני הבשן. ועל כל ההרים הרמים, ועל כל הגבעות הנישאות, ועל כל מגדל גבוה, ועל כל חומה בצורה, ועל כל אוניות תרשיש, ועל כל שכיות החמדה. ושח גבות האדם, ושפל רום אנשים, ונשגב אדוני לבדו ביום ההוא, והאלילים כליל יחלוף, ובאו במערות צורים ובמחילות אפר, מפני הפחד אדוני ומהדר גאונו, בקומו לארץ הארץ. ביום ההוא ישליך האדם את אלילי כספו ואת אלילי זהבו,
אשר עשו לו להשתחוות, לחפור פירות ולעת אלפים, לבוא בנקרות הצורים ובסעיפי הצלעים ומפני פחד אדוני ומהדר גאונו בקומו לערוץ הארץ. חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשב הוא. פרק יוד. הוי החוקקים חיקקי אבן, ומכתבים עמל כתבו, להטות מדין דלים ולגזול משפט עניי עמי, להיות אלמנות של עולם ואת יתומים יבוזו. ומה תעשו ליום פקודה ולשואה ממרחק תבוא? על מי תנוסו לעזרה ואנה תעזבו כבודכם? כאשר מצאה ידי לממלכות האליל ולפסליהם מירושלים ומשומרון. הלא, כאשר עשיתי לשומרון ולאליליה כנס לירושלים ולעצביה, והיה כי יבצע אדוני את כל מעשהו בהר ציון ובירושלים, אפקוד על פרי גודל לבב מלך אשור ועל תפארת רום עיניו. כי אמר, בכוח ידי עשיתי, ובחוכמתי כנבונותי, ואסיר גבולות עמים, ועתודיהם שושתי, ואוריד כאביר יושבים. היתפאר הגרזן על החוצב בו, אם מתגדל המסור על מניפו, כהניף שבט את מרימיו, כהרים מטה לו עץ. לכן ישלח האדון, אדוני צבאות, במשמניו רזון, ותחת כבודו יקד יקוד כי יקוד אש, והיה אור ישראל לאש, וקדושו ללהבה, ובערה ואכלה שיתו ושמירו ביום אחד, וכבוד יערו וכרמילו מנפש ועד בשר יחלה, והיה כמסוס נוסס, ושאר עץ יערו מספר יהיו, ונער יכתבם. והיה ביום ההוא, לא יוסיף עוד שאר ישראל ופליטת בית יעקב להישען על מכהו, ונשען על אדוני קדוש ישראל באמת. שאר יישוב, שאר יעקב, אל אל גיבור, כי אם יהיה עמך ישראל ככל הים שאר יישוב בו, כי ליון חרוץ שוטף צדקה. כי קלה ונחרצה אדוני אלוהי צבאות, עושה בקרב כל הארץ. לכן כה אמר אדוני אלוהי צבאות, אל תירא עמי יושב ציון, מאשור. בשבט יקקה ומתהו יישא עליך בדרך מצרים. והיה ביום ההוא יסור סובלו מעל שכמך, ואולו מעל צווארך, וחובל עול מפני שמן. פרק י' א'. ויצא חוטר מגזע ישי, ונצר משורשיו יפרה, ונחה עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני. והריחו ביראת אדוני, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח. ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי ארץ, והיכה הארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע, והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם. ופרה ודוב תראנה, יחדיו ירבצו ילדיהן, והריה כבקר יאכל תבן, ושישי היונק על חור פטן, ועל מאורת צפעוני גמול ידו הדה. לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את אדוני כמים לים מכסים. והיה ביום ההוא שורש ישי אשר עומד לנס עמים, אליו גויים ידרשו, והייתה מנוחתו כבוד.
והיה ביום ההוא יוסיף אדוני שנית ידו לקנות את שאר עמו אשר יישאר מאשור וממצרים ומפטרוס ומקוש ומאילם ומשנער ומחמת ומאיי הים, ונשא נס לגויים ואסף נדחי ישראל, ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ. ושרה קנאת אפרים וצוררי יהודה יקרתו. אפרים לא יקנה את יהודה, ויהודה לא יצור את אפרים. והחרים אדוני את לשון ים מצרים, והניף ידו על הנהר בים רוחו. והיכהו לשבעה נחלים, והדריך בנעליים. והייתה המסילה לשאר עמו, אשר יישאר מאשור, כאשר הייתה לישראל ביום עלותו מארץ מצרים. אנו מודים לכם שהצטרפתם אלינו היום בין מאסטר ותלמידים. אנא הישארו מכוונים לטלוויזיית סופרים מאסטר לעולם בעלי החיים, התושבים המשותפים שלנו, מיד אחרי חדשות ראויות לציון. אנו מאחלים לכם הרבה אושר ובשורות משמחות. We thank you for joining us today on Between Master and Disciples. Please stay tuned to Supreme Master Television for Anima Word, Our Co-Inhabitants. Up next, right after Northworthy News. We wish you much happiness and glad tidings. For more details, please visit www.suprememastertv.com/BMD.